10:30 בבוקר, אמא לא רוצה להתפנות לאחים, לאחיות באזור המרכז. אנחנו התארגנו, היה לנו מין חשש כזה, כן לצאת, לא לצאת, מפחד בדרכים. החלטנו להישאר. למעשה צבע אדום לא שמענו מאתמול בלילה. ולפני כ-20 דקות היה צבע אדום והיה פיצוץ אדיר. כפי שאתה רואה, חומה שבנינו לא מזמן, וכמובן עצי דקל, שאני לא הייתי אומר שהם עצרו את כל הרסיסים, ואתה יכול לצלם למעלה ולראות את זה, ואז זה נפל אצל השכינה בחצר, רואים את זה פה כרגע, ירעיד את כל הבית.